אוקיי, אנחנו בסרטון השלישי. יש לי גרזן. רגע, אפק, לאן הלכת? אני במקום, עשיתי לי בית. בית סך. רחוק מהבית שלי ושל שר? ממש לא. אני עוד שנייה אשתגע להפק, אני פשוט... לא, אתה לא, שלא תעז. אם אתה משתגר, אני אעשה לך ייי, סלש קיל. סלמו. אני אעשה לך סלש קיל אם אתה... נו, ונוציא לראות את הבית שלך, מה הבעיה? לא. מה לך שלא? אולי לראות את הבית שלך אסור לי. וולף שחור. לא וולף, כבשה, איך קוראים לכבשה באנגלית? שיט. שיפ. שיפ. רק שתדעו שוב צופים שאנחנו לא רוצים קופירייט. חוץ מזה, איבה. מה עשינו? מה עשינו שאנחנו צריכים לקבל קופירייט? אנחנו לא עשינו כלום, אנחנו חפים מפשע, אבל למה? מה? הגיע הזמן, עכשיו השלב הראשון שלי הסתיים, להכין את הבית. עכשיו השלב שני. השני. מה? איפה החרב אבן שלי? הנה. היא פה. זרקתי אותה. לא. זרקתי אותה שלא שמתי. שר, בוא רגע לבית. הלך על יש לי סיוט אני סיוטים. שם דברים בצ'סט. אין לי אוכל ויש לידי קרפר ויצאתי מערה. יופי. שרה, איזה אינצ'יבמנט קיבלת? אני קיבלתי כמעט את כולם. או, יפה. גם אני כבר קיבלתי את האינצ'יבמנט של איירון. פיגי, תציל אותי. איזה? וואי, כמה פיגים. לקח סוף. וואי. ראיתם איזה סתום אני... אני רציתי לעלות כדי להכין לי פיקקס, ומה אני מגלה? שלא הכנתי פיקקס. In the jungle, in the jungle. חזרים. איך עכשיו אני אצא לז... In the jungle, in the... אתם מכירים את השיר? אסתר, בית כן ודי. למה די? אסתר, בית כי זה עדיין לא איירון גולם. כל דבר בשביל הפק זה קופירייט. כי זה קופירייט. In the jungle, in the... אתה יודע בכלל מאיפה... לא שמעתי את השיר הזה מיוטיוב, שמעתי את השיר הזה אייפון ביוטיוב, בגוגל. די. מה נו, זה עדיין. קופירייט. יודעים מה? בית שלי הוא לא גלוי. אנחנו... מאוד לא גלוי. וואי, סתם. שלי גם לא גלוי. מה רציתי לעשות? כן. מי רוצה להיות איתי במיינינג? אני עדיין לא. אוריה, עוד מעט אני אראה לך מה אני מחזיק. סבבה? אם זה דיימונד אז לא שווה לראות כי אתה משוויץ. לא. אני לא משוויץ, רק יש לי חרב מאיירון ופיק מאיירון. מה? איך? אייסו. דרק. עלק לא גלוי. עיתים זה הדבר הכי לא גלוי. שלי אף אחד לא יודע איפה. אבק, אני יכול לראות את הבית שלך? לא. שמתי דברים בצ'סט, אבל האנדרפל והשני דגים, שני דגים אתה יכול, אבל את האנדרפל... טוב, אני מוכנה מנהרה שמצאתי. גם אני הולך לחפש מנהרה. אני מצאתי אותה. כבשה! אני צריך אותך בשביל מיטה. כבשונת. אני יודע איך אני אקרא לפרק. אני יודע איך אני אקרא לפרק. אורי אוהב את הכבשה שלו. היי, לא. שרדנו את הלילה, אחרי ששרדנו את הלילה הראשון. לא. נו באמת, חצבתי ווד והכנתי לי לפידים ועוד שני פיקקסים, שמה אין לי? חרב. אתה מבין? נו, מי בא איתי למנהרה שמצאתי? אני בא. אז תשתגעו אליי. ביי. מה? וניסו לשחק. איך?
לשרוד, איך הצלחת לשרוד בלבה? נו, קדימה, בוא. פאק, מצאתי מנהרה נדירה, מי רוצה לבוא איתי? אני גם לא אני יכול. מצאתי. ירה. פאק, אולי זה עוד איזה פעם מנהרה. פאק. למה פאק? נו, בוא בלסייה. לא מקלל עם אפק, זוכר? נכון. צודק, סליחה. כל הקוצפים, שר מבקש סליחה. מה הוא מלא עשה? בתוך הוא לבה. רק איזה שר אחד. איזה מנהרה דבילית! תראה? זוז, היי. אתה מנהרה מאפנה. איזה מנהרה. אלק, איזה מנהרה טובה מצאתי פה. כן, עלק טובה. הכי טובה ביקום. מצא איזה 2 אתה לא רואה סנטימטר אותה, של... תהיה בשקט. מה הוא מצא? איזה מנהרה של איזה 2 סנטימטר, זהו. אה. מי, אני? לא אתה. אתה ואנחנו פה לא שמים טיימסט. למה שנוסעים? נכון? יש לילה! זה הזמן, נצודה. אני חושב שבלסייה לקח חכה, או עוד חוט אחד כדי להכין חכה. בוא נראה. נראה לך, רציתי לא, הוא לא עשה להכין דיימונד. קשת. רציתי להכין קשת, אבל אמרתי, אני יותר טוב בחכות, בצלפות אני נוב. אז בוא נכין. יש לי אבל 12 חצי. ידי יואו. אפשר, מה כזה? אפיק, מה זה האור התותח הזה שיש לך? מה אתה? שר, מצאת דיימונד? לא. זה שקרן. אתה בדיוק כמו אפיק. נכון, כי אני בן דוד שלו. נו, מה אמרתי? בדיוק כמו אפיק. יואו. רק שתדעו שפרק אחד זה מרגיש לי כאילו נץ. ארנב! ארנב! הנה. ארנב ליד 2 קריפרים, סקילטון אחד, אנדרמן, וויץ' וזומביז. בוא נתגנב. טק, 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 ארנב תמות. ארנב תמות. זה נשמע כמו ילד מחור היי! הרגתי את הארנב! וכולם הרגו אותי. לפלצות. ועשית... מתי מתקשר אליי? אל תענה לו. תשלח לו בסקייפ שאתה לא יכול. נדבר. אני לא יכול לילה ומצאתי 3 דלעת. מדהים. מדהים ממש. אל תדאג, איתי יודע שמה זה לא לחפור. יש לי 25... מצאתי וואו. כלב! איתי לא יודע מה זה לא לחפור. מצאתי 2 כלבים! יופי, ומה אתה רוצה ממני? שיט! הוא אוהב אותי. למה שיט? כי... יאללה ביי, כאילו. לא, הוא לא אוהב אותי. איך עכשיו כל הכלבים עליי? איי! איזה נוב סתם. אני... אנחנו באמיתי כאן בלסיסי. מה? לא אמרתי לך את זה סתם. אני מכיר טריק, מקווה שזה יעבוד. שיט. אני הכרתי טריק כזה, שאם אתה חוצב את זה למעלה, זה כבר לא עובד. אם אתה חוצב את הדלת למעלה, ואז זה משאיר לך רק את הלמטה, זה מגניב. מגניב בטירוף. מי בבית? יואו! גולד! יפה. איפה את? צריך פיקקס מאיירון, אתה יודע. כן. לא! פאק. שוב פעם אתה? סליחה. לא לקלל. שוב. היי! ווד רגיל! ווד רגיל! אוקיי, עוד מעט שחית? אנחנו צריכים לסיים את הסרטון. לא, זה לא ווד רגיל. עוד מעט אנחנו מסיימים את הסרטון. ביי ביי צופים. לא, וזה יהיה החלק האחרון. החלק, לא הפרק. לא. אז מה, כמה חלקים? כן, אז זהו, זה הפרק האחרון, פרק חלק ג' ואז כבר נתחיל. אוקיי, אז... עץ אלון. אז ביי ביי.